סיימתי את הספר האחרון שנימרן נתן לי רשימה. ספרים הוא קרא, איזה סוג של ספר הוא אהב. בזור, אני גם מהצוות של נימרן. אחר אחת נפגשתי בחניונת, חטפתי רציף של כדור שלנו, בצוואר, ומאז הבחור היחידי שהחלטתי באמת לגשת אליו ולדבר זה היה נימרן. הוא היה בחור כזה שתמיד אוהב לעזור לכולם, הכי מוכנן. זה שקט אבל עם כוח רצון מטורף, וזהו, אף פעם לא רצה לעזוב את החברים שלו, אף פעם. אצלנו גם בצוות שאנחנו אף פעם לא רוצים לעזוב אחד את השני, וזה גם חלק ממנו, הוא הרבה תרם לזה. שהייתי מחובר אליו הכי הרבה בתקופה האחרונה, בשנה האחרונה אפשר להגיד. היה לנו הרבה דברים שותפים, פשוט כל דבר שהוא היה מצליח נוגע בו היה מושלם, כאילו לא... אין משהו שהוא לא עשה והוא לא סיים אותו ב-100%. קשה לי לדבר עליו קצת כי אני אדם מאוד אהוב בשבילי. כל הזמן מחיוך, כל הזמן מצליח. ואדם רק טוב הוא בא וסיפר לי שהוא בולט וכי הוא חייב ללכת לגלשן הקודם שלו והוא חייב לגלשן חדש. הביא את הגלשן הזה ואחר כך בא אליי לבנשית, אמר לי בזנה, וואי, אמר לי תודה, חייבים ללכת לגלוש, ואתה הייתה איתי כאילו ביחד, וזהו, זה החבר האחרונה שלי ממנו, היה בן אדם מדהים, שמחתי להכיר אותו, שמחתי להילחם איתו. אייל היה מאמין חבר מועדון של כולנו, היה חבר מועדון שלי. אנחנו התחלנו לגלוש כבר בחטיבה, אני זוכר. איזה מגניב אם נלך לגלוש. הזכרנו גלשן והלכנו לראשון לציון, קנינו ובאנו לפה לפלמחים, ומאז זה היה החוק שלנו. ראש כל פעם שאתם יוצאים לים לפלמחים ואתם רוצים לגלוש, שתהיה חלק מכם תמיד תזכרו באייל. אני כמה שהוא אוהב את החוף הזה. זה המקום שהוא כל כך אהב להיות פה. זה כאילו כל הבריחה שלו מכל המציאות, זה הסקט שלו, שם אנחנו עומדים פה, פגשתי אותו פעם ראשונה. משם אני לא זוכר יום אחד שלא גלשנו. כמעט כל יום שהוא יכל כשהלכנו לגלוש. היינו איתו ביחד מהיום הראשון של הגיוס. עברנו איתו הכשרה, עברנו איתו עלייה לגדוד, עברנו איתו את כל המלחמה. ומה שהמיוחד בו זה שהוא היה, באמת הוא נגע בהכל והוא ניסה הכל וכל דבר עניין אותו ולכל דבר הוא התחבר. וזה גם למה הוא היה מתחבר כל כך טוב לאנשים. אני רוצה להגיד לנימרן, אם הוא שומע אותנו, אני רוצה להגיד לו באמת תודה רבה על כל מה שהוא היה בשבילנו, ותודה שהוא היה שם בשביל כל אחד ואחד מכם, וזהו.